אני זוכר את בית הערבה, פיסת מדבר צרובה בארץ חרבה, ירדן זורם שק. חברים, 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 בוקר טוב, לקום, להזדקף, שלוק מהקפה ולהזין טוב. חברים, אני נמצא בבניין, במבנה המשטרה הבריטית בצפון ים המלח. אז בואו רק נתמקם, אני מול תחנת הדלק הלידו, מצפון לי בקעת הירדן, היפה והנחמדה, המסעדה הירדנית שהכרנו אותה באחד הסיורים, אם אני לא זוכר אם היינו שם, ים המלח נמצא לדרומי, אוקיי, קיבוץ קליה הוא הראשון, מלון קליה ההיסטורי שנמצא שם קרוב לחוף קליה, אתם זוכרים? ראינו גם את הגלריה היפה, כן, וכביש 90 לכיוון דרום, ממשיך לאורך ים המלח. חבר'ה, מבנה המשטרה הזה הוא מבנה משטרה שבעצם יבטח את, את מפעל השלג הישן. לא רובי, אני בדקתי, זה לא מבנה טיגארט, הוא לא שייך לקבוצת מבנה המשטרה טיגארט, הוא נבנה לפני. אז בואו קצת נחזור לאחור, שנות ה-20 של המאה ה-20, משה נומיובסקי זוכה במכרז מול הבריטים, אחרי שהוא ניסה ושעה פה תקופה מסוימת עם לנגוצקי שהתחפש לאיזשהו רופא כדי שהבדואים לא יארגו אותו וישמעו עליו מפעד זה שהוא רופא. הוא זוכה במכרז סוף סוף והוא מקים פה מפעל אשלג ממש פה מדרום לנו, את בריכות העידוי, את הגן הנמל הקטן, ביקרנו במבנה היפה שם שהוא היה מעין מחסנים ומגורים למעלה, ואת המגורים של כל העובדים. ובכן, הוא הקים פה את המפעל האשלג, המפעל האשלג החל לפעול, אבל הבריטים היה להם אינטרס, היה להם אינטרס מאוד להבטח את פעילות האשלג, ולכן הם הקימו פה מבנה משטרה. שהוא דרך אגב לא אופייני למבנה טיגארט שראינו אותו בהרבה מקומות, המבנה טיגארט בדרך כלל הם מבנים מחודדים יותר, אולי קצת מודרניים יותר, בנייה יותר בינלאומית, זה מבנה שבהחלט מוחלק בפינות, תראו, הוא נראה מעין מבנה ערבי כזה, אז כאמור הבריטים יבטחו את העובדים שעבדו פה, יבטחו את השיירות שהלו לכביש מספר 1, מה שנקרא כביש מעלה אדומים, לכיוון ירושלים, כדי להביא את הסחורות לירושלים ולנמל יפו. אז מבנה המשטרה יבטח את העובדים, יבטח את השיירות מכנופיות שהיו פה למחביר בדואים וכו'. ובאיזשהו שלם אני מזכיר לכם שבשנות ה-30 של המאה ה-20 משה מנויובסקי מחליט להעביר את המפעל לסדום. הוא משאיר פה נקודת פעילות שעובדת פה עדיין, בטח ובטח שהסחורה מגיעה לפה, כי זו הנקודה שממנה יצאו לכיוון ירושלים, אבל הוא מקים את המפעל הבא בסדום. ולסדום המשטרה עובדת ביתר שאת ומאבטחת את העובדים שמגיעים למפעל סדום בשייט, שייט שנמשך 12 שעות, חברים. אז נציגים מהמשטרה היו עולים על הסירות הללו, נציגים מהמשטרה היו מלווים רחוב לכיוון ירושלים, וזה בעצם היה תפקידה של מבנה המשטרה היפה מאוד הזה. חברים, מבנה המשטרה הבריטית בצומת הלידו, היום המבנה הוא מבנה מרכז מידע, שהקימו אותו לפני 4 או 3 שנים, מועצה אזורית מגילות. הוא נפתח בתקופות עמוסות, כמו פסח, סוכות, חופשים ככה ארוכים שיש בהם ימי חול. מה נאמר לכם? מה זה קריר פה? סתם, די חם. אז המשך יום נעים וטוב, להתראות!